באה, עמדת 5 דקות ואת מגיעה. לא, וכמה זמן עבר? כמה זמן עבר? חצי שעה כפרה עלייך. טוב, טוב, אני מתערבת כבר. יאללה, תבואי כבר. וואי! שוב יבשה אותך חצי שעה. כפרת עוונות זה, תאמין לי. באמת כפרת עוונות? נו, לאן יוצאים? אספת הורים של מי עכשיו? איזה אספת הורים בראש שלך? אנחנו יוצאים אחרי יום כיפור, יוצאים לכפרות. כפרות? אז למה לצאת מהבית? מה זאת אומרת? אתם יכולים לקיים את מצוות הכפרות על ידי כסף. וזה מספיק טוב? זה טוב וזה מהודר. אתם עושים את הכפרות בבית על ידי שטר כסף, נכנסים לאתר התדברות, מעבירים את הכסף למחלקת אימא, וכך הכסף של הכפרות שלכם מציל חיים של תינוקות קטנים וחמודים. מאיפה הבאת את זה? מה? יש לי מקור. אתה עוף על עצמך, לכל תרנגול יש מקור. הופה, שנון! יש לי מקור הלכתי. העבירו עוד היום את כספי הכפרות למחלקת אימא ותיתנו חיים לאלפי תינוקות שינצלו בזכותכם השנה. כפרות להידברות, זה נפש תחת נפש. טוב, יאללה, אני חייבת להתכונן, להכין סעודה מפסקת. אני יודעת מה אני אכין, אני חייב לעוף עכשיו. מה אתה נלחץ? אני בסך הכל מכינה קינוע.